שנייה, רגע, שנייה. לא, זה רק החלפת מילה, מה זה משנה? כי קודם שאמרתי לה, מחשבה זה דברים שאת חושבת עליהם, לא מתאים. טוב, מחשבה זה דברים שאת יודעת אותם. אותו דבר במילה אחרת. זה אותו דבר רק במילה אחרת, אותו דבר. עכשיו, אתה ניסית להחזיר את השאלה אליי, נכון? כי אתה אומר משהו שאני... רגע, רגע, אני לא נגדך, אני גם מסביר לך מה היה הטעות בדרך שניסית לנבין אותי. אוקיי. אתה שאלת עוד פעם, אמרת לי, אבל ידיעה זה מחשבה. ובזה התקלת את עצמך. למה? כי זה אומר לך ידיעה, לא, מה, מה, אתה ניסית להגיד שגם התשובה הידיעה היא לא מספקת, נכון? נכון. יפה. למה היא לא מספקת? לא כי זה מחשבה. כי אנחנו לא מבינים מה זה ידיעה. נכון, נכון, נכון. אבל לא, היא אמרה, אבל מה זה ידיעה? נכון. אתה אמרת, תקשיב לי, אתה יודע, אבל ידיעה זה גם מחשבה. אם מקד לא מחשבה, אתה אמרת לי תשובה שלא נראית הגיוני. אתה לא מקשיב עד פעם. כשמישהו אומר לך, מנסה לסבן אותך, אתה לא מסבך את עצמך. הוא אמר לך, זה ידיעה? לא טוב, מה זה ידיעה? תגדיר לי מה זה ידיעה. מה אכפת לך, זה כן מחשבה, זה לא מחשבה, זה... עכשיו, כל מה שאמרתי, קודם הסבר, זה הסבר קשקוש. למה? הוא הסבר מאוד מעניין, אפילו בחוג לפילוסופיה יש לזה ספר. אבל מה הבעיה? הבעיה היא שזה בסוף לא נתן תשובה. מה זה מחשבה? ידיעה. ומה זה ידיעה? רצונו של אלוהים. ומה זה רצונו של אלוהים? סיני. מה זה סיני? אתה מבינה? לא. יפה, רגע, רגע. אז קודם כל לבן שיש פה בעיה רצינית. נכון? יפה. יש פה בעיה רצינית, אי אפשר להגדיר את זה? לא, אני כאילו עשיתי את הטריק של הקבלה, מה עשיתי את הטריק של הקבלה? הם כאילו עושים משהו, אומרים זה מהותו, אבל מהותו אי אפשר לשאול. אם אתה מוכן לקבל שיש משהו שאי אפשר לשאול, אני פשוט את כל השאלות אעביר לשם. אם בן אדם מוכן לקבל, אם בן אדם מוכן לקבל שיש דברים שאי אפשר לשאול, כמוהו לדוגמה, שהוא מקבל שבאחדות אי אפשר לשאול. אז אני כל השאלות הבאים ששאל אותי שאלה, אני אומר לו זה באחדות. זה השיטה, זה האסטרטגיה. עד שימאס לו, ואגיד, מי אמר שיש אחדות? ואז אני אוכל להתחיל לדבר איתו ברצינות. מבינים? כן. טוב, עכשיו אני רוצה לתת לכם הסבר חדש. תראה, אני כשאני אומר דוגמה שהכל מחשבה, ואחרי שאני שואל מה זה מחשבה, כבר אין לי את התשובה. אני אומר, אני וואלה. אבל זהו, זה כל. אני לא יודע באמת מה זה מחשבה. גם כשהיא שאלה מה היא מחשבה, אני לא יודע. זה מה שיש אותי. תקשיבי, את... לא חכמה מספיק, חכמה, כרגע היית חכמה תרמנו, אבל לא מספיק למה? כי ויתרת לי, במרכאות. היית צריכה להמשיך לשאול, מה את זה? אז מה, מה את נותנת לסבל אותך? אבל אני מדבר על משהו שאני לא מכירה. כן? אתה אומר ש... רגע, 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 מה שאת מכירה, את בכל מקרה לא צריכה לבוא לפה, נכון? את באה לי בשביל מה שאת לא מכירה. ואז אם אומרים משהו שאת לא מכירה, תגידי סליחה, מה זה אומר? אם יגידו לך עוד איזה קשקוש, תגידי, רגע, לא הבנתי. אם יגידו לך עוד שלושה קשקושים... כאן נראה לי הגיוני, דרך אגב. היה לי מפחדתי שאני רוצה לעשה פה ביפסה, נשק. אני מסביר עוד פעם, ברגע שנותנים לך תשובה שאת לא מבינה, את לא אומרת אני לא מכירה. מה זה לא מכירה? את אומרת, אז תסביר. אם אני אומר לך זה מעל השכל, את אומרת, תסביר לי למה זה מעל השכל. את אומרת, אנחנו מוכנה לקבל שזה מעל השכל, תסביר לי למה. ואם הוא אומר לך ככה, תגידי לי, אני מוכנה לקבל שככה, רק תסביר לי למה. אל תאמיני לשום דבר, לשום הסבר אל תאמיני, שום הסבר. קטנת אותי. ואני שם שחרר לך. טוב, עכשיו... מה אתה? אין חייבת התקפות, זה לא יכול. אני יכול לתת לך איזה הסבר שאת רוצה באיזה נושא, אבל בסופו של דבר, זה לא מספק. כי אני אתן לך עוד פירוש ועוד פירוש, אבל מה זה אומר? מה זה אומר? בסוף את מגיעה לכלום. אנחנו לא יכולים להסביר מה זה מחשבה, בגלל שזה משהו שאנחנו לא יכולים להגדיר אותו. לא. לא בגלל זה, זה מה כל ההגדרות. תעצרי, תנשמי. אנחנו לא יכולים להסביר שום דבר באופן מוחלט. שום דבר? לא, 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 לא. שום דבר בעולם, אי אפשר להסביר אותו, אי אפשר להגיד, הנה, זה ההסבר. אתה יכולה לחקור אותו באופן מוחלט? את יכולה, ולגלות שאת לא יודעת שום דבר. דמוקרטות. מה? דמוקרטות, אין צד. מה אתה רוצה, תשובה חלקית או מוחלטת? מוחלטת, זה אותו תשובה לכל השאלות. את שמעת מה אני אומר? אני אומר שגם התשובה, שולחן, מה זה שולחן? זה, ומה זה זה? נגיד, במה תלויות המחשבות שלך? בעולמות. ומה תלוי העולמות? באלוהים. ומה תלוי אלוהים? מה לשכל? אז תגיד שאתה לא יודע. מה אתה אומר לי? אתה בסוף לא יודע.
פשוט תגיד לא יודע, וזהו. שואלים אותך שאלה, תגיד לא יודע. לא, מה, אני יודע, אני יודע שזה בגלל אלוהים. ולמה זה אלוהים רוצה? לא יודע. אז למה זה קורה? לא יודע. אז תגיד שאתה לא יודע. כי ככה זה, לא? אז תגיד, כי ככה זה. אז תגיד, כי ככה זה. ככה זה, זה גם לא קשור. אבל לא צריך את התיאוריות, לא צריך את כל התיאוריות שמסביב. עכשיו אני רוצה לתת לכם עוד הסבר לגבי מה זה מחשבה, ותתרכזו, הסבר מעניין. עכשיו זה הסבר יותר מעניין מהקודם. תלמדי משהו. גם אם זה הסבר לא רציני, כל הסבר נותן חלק התבוננות. עכשיו זה הסבר אחר. מה זה מחשבה? ואני לא מדבר מצד המוחלט. מצד המוחלט זה אחד. מדבר מצד הצמצום. מחשבה זה בעצם יש ישות אינסופית, שזה האחדות הראשון, שאין שם שום הגדרה, ומתוכה יש אותך. עד כאן הבנו. יש משהו שהוא אתה במקרה. הישות, אחת מהאינסוף ישויות שיש, זה אתה. עכשיו, במקביל אליך, יש עוד אינסוף ישויות. כי אם יש לנו אחד, שמי נתמצא לאינסוף, אז יש אינסוף. עכשיו, מה זה מחשבה? מחשבה זה בעצם שינוי חוויה. מה זאת אומרת? יש ישות שקוראים לה אני, שאין לה שום הגדרה. אני בלי שום דבר סביבי, אין לזה שום משמעות. זאת אומרת, ישות, מה זה? משהו שישנו. עכשיו, יש לנו ישות... צורה. צורה. יש ישות שנקראת בקבוק. יש ישות שנקראת פקק. הפקק בלי הבקבוק אין לו משמעות. הבקבוק בלי הפקק אין לו משמעות. עכשיו, יש ישות, כאילו, בוא ניקח את הבקבוק קולה. אין לו משמעות בלי הפקק. תקשיב. תרכז, תרכז, תנשום. הבקבוק הזה, תסתכל, תקשיב, תקשיב, תסתכל על הבקבוק, אתה רואה בקבוק? אתה אומר בקבוק, נכון? אבל הבקבוק, זאת ידיעה, זאת ישות, בקבוק היא ישות, ישות בקבוק. כן. אבל ישות בקבוק מהי? היא בעצם שילוב של המון ישויות אחרות. נכון. מה הבקבוק קולה הזה? בבקבוק קולה זה כבר ישות מורכבת משתי ישויות, יש בקבוק, יש קולה, יש ישות בקבוק. יש ישות קולה, יש ישות של בקבוק קולה, נכון? זה שילוב של שתי צורות. יש צורה של בקבוק, יש צורה של קולה, כשהן מתחברות נהיה צורה שלישית בקבוק קולה. עכשיו. זה שילוב של שתי צורות, שילוב של... עכשיו רגע, עכשיו הבקבוק עצמו, הוא עצמו חיבור של המון צורות, של פלסטיק, של צורה, של זה, של חומר. גם של אין, שלא ככה ולא ככה ולא ככה. בסדר, בסדר. והקולה גם יש לה הרבה משמעות. זאת אומרת בעצם שכל ישות היא בעצם חיבור של הרבה ישויות. עכשיו תתרכזו טוב טוב. כשאת חושבת על משהו, את בעצם חווה אותו. את כאילו מתחברת לישות שלו. זאת אומרת, יש לנו אין סוף ישויות, אין סוף ישויות, ויש לנו אפילו דבר שהוא נקרא אין ישות. בסדר? וכשאתה חושב על דבר, אתה בעצם הופך להיות הדבר. זאת אומרת, אם אתה נגיד חושב על הכלום, אתה בעצם, הישות שלך מתחברת לאחד, לכלום. אבל מה זה בעצם המחשבות? שאלת מה זה מחשבות? המחשבות זה בעצם, מתוך האינסוף יש לנו אינסוף צורות, והצורות כל הזמן עושות כזה נעות בתוך המרחב של הזמן והמקום, לאו דווקא הזמן והמקום הממשי, גם הזמן והמקום כללי, והן מתנגשות אחד בשני. וכשהן מתנגשות, הן יוצרות בעצם את המחשבות. מה זאת אומרת? כשאת חושבת, תסתכלו. אני פעם הסברתי לכם שכשבן אדם חושב על קולה, הוא בעצם חושב על אני, חושב על קולה. יש שלושה. אני, הדבר שעליו אני חושב, והמחשבה באמצע. שלושה, תמיד שלושה. אתה אומר שלושה? תמיד? מחולט? זה מה שאני מסביר עכשיו, את ההיפוך. תקשיב, כל דבר שאתה חושב עליו, יש שלושה. אני, הדבר שאני חושב עליו, והמחשבה שמחברת אותה. מה? כן, נגיד רצון, יש שלושה. אני, הדבר שאני רוצה והרצון. אני יכול להיות בלי הדבר, הדבר יכול להיות בלעדיי, והרצון יכול להיות בלעדי שנינו. עכשיו, מה המשמעות? אבל מה קורה? מה המשמעות? זה שאלה אחרת. תגיד, אתה חושב שהרצון הכי... מה? זאת אומרת, רצון בלי הדבר, בלי הרצון. ומה זאת אומרת אני בלי הרצון? אם אני בלי רצון, מה משמעותי? אני פה, אני אעשה דברים אחרים, לא רוצה. אתה יכול לדמיין את עצמך כאן בלי רצון? אתה לא יכול. אתה גם לא יכול לדמיין רצון בלי שמישהו ירצה אותו. אתה גם לא יכול לדמיין דבר בלי שיהיה מישהו שיתייחס אליו. כי אם אף אחד לא מתייחס אליו, אז מה משמעותו?
לא משנה, לא משנה. מה שבאתי לומר, רגע, רגע, מה שאני בעצם בא לומר עכשיו זה הסבר אחר. פעם הסברנו שיש שלושה. עכשיו אני מסביר משהו אחר, שבצד אמת אין שלושה. תמיד יש רק אחד. כשאתה חושב על בקבוק קולה, באותו רגע ההוויה שלך היא בקבוק קולה. אם אתה חושב עליו 20%, אתה הוא 20%. אתה, מי זה אני? אני זאת הישות שלי שמעורבבת עם שאר הישויות שמחוברות אליי. אוקיי. אני זאת הישות, ההוויה. זה מצד אחד כלום, מצד שני צמצום. אבל מי אני בסוף, לפי מה אני חווה, לפי מה אני מרגיש? לפי מה שאני חושב באותו רגע, כן. אבל תמיד מה אני חושב. אם אני חושב, אם אני חושב על פיל, אז אתה באותו רגע הופך להיות חלקית פיל. יחסית. תכלס, אם אתה כל היום תסתכל על פילים, אתה בסוף תחווה את המציאות כמו פיל, באופן יחסי. זה כאילו נותן לך יותר, אתה נכנס לראש של זה, אתה... דוגמה, נגיד שאת קוראת ספר סיפורים על אליסה בארץ הפלאות. מה קורה לך? את הופכת להיות אליסה, ארץ הפלאות. נכון? נכון, זה כמו שאתה רואה סרט. נכון, נכון, כמו שאתה רואה סרט, ואתה נכנס לתוך הסרט. לפני שהם עושים איזה... אבל אני... איזה משחק איזה אני אומר, אני... נכנסים לזהות אני, אני כאילו בזהות של האני. רגע, רגע, מה אני בא לומר? אבל אני, בזהות של האני, זה אני בלי שום משמעות. לא, אבל שאני אומר, הרי, סתם לדוגמה, יש כאלה שהוא אומר, אני, הוא 90% באני, הוא 100% באני, כאילו אני. אני רציתי להוסיף עוד פעם, תתרכזו טוב, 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 טוב. בשורש, זה אחד, אין שאלה, אין תשובה וכו'. עכשיו, בצמצום שלנו, המחשבות שלך, אני אסביר לך משהו. את, לפני שהיית, את מורכבת, את כלום במהות שלך. כלום. אבל שלא לך רגשי נחיתות, כולם כלום. בסדר? בסדר, אני משתף אותך, אני משתף אותך. יעשור, יעשור. רק אני, רק אני כלום. אני אבל רוצה לגלות לך שכלום יש רק אחד. וזה את. עכשיו בוא נתקדם. תראו, במהות הכל כלום. עכשיו, מתוך הכלום הזה יוצא אין סוף צורות. עכשיו, כל צורה בפני עצמה אין לה שום משמעות. כאילו, כיסא, בלי כל השאר אין לו משמעות. אם נוריד, אם ניקח במילון את כל המילים ונשאיר הכיסא. מה זה כיסא? אפשר לקבל חידוד ולכלום המוחלט. יש משמעות? אני אומר לך תמיד, עוד פעם, גם כלום משמעותו זה ביחס לשאר הדברים. אם תבחר את שאר הדברים, לא משמעות לכלום. הרי אמרנו שהכלום, האחדות... עניתי לך כמה פעמים. אתה רוצה משמעות מוחלטת? המשמעות המוחלטת היא כלום. אין משמעות מוחלטת, בסדר? אתה רוצה להגיד לך אין? אין. אתה רוצה משמעות יחסית? זה לא נכון גם אין. לא, אבל לא נעבור עכשיו נושא. עוד פעם, אני רוצה להסביר על המחשבות. עכשיו, מה קורה? יש אין סוף, שאין סוף, כשכולם ביחד, כשיש אין סוף דברים ביחד, זה כלום. יש אין סוף צורות. אם נשים אין סוף תמונות אחד על השני, מה נקבל? כלום. נשים את כל התמונות האפשריות. אם נשים את כל הדברים האפשריים באותו מקום, מה נקבל? שום דבר. אילו לא נקבל שום דבר, מה קיבלנו? עכשיו, לכאורה מישהו יגיד.